אם תרצה לעשות שיפוץ, קבוצת נתנאל הכתובת, לא צריך שום תירוץ, נעצב לך את הבית, שיפוץ מקלחת קומפלט, עיצובים בגבס, החלקת קירות, משפחתיל אמריקאי, ריצוף, צבע, השליכת הכל. קשה למצוא צוות כזה, קבוצת נתנאל לשיפוצים, תראה ותהיה ורוצה, בית מושלם אנחנו מביאים. מתכננים מעבר דירה או שיפוץ, הפכתם להיות לחוצים יותר. הצוות של אליהו מקבוצת נתנאל ידאג להכל, מההתחלה עד הגמר. נתנאל יבצע את העבודות, הבית יהיה מסודר, הכל מתבצע במקצועיות. תשאלו אותנו על מבצע שיפוץ כללי עד 10% הנחה בתשלומים שווים, רק אצלנו הלקוח לפני הכל. נתנאל לשיפוצים אז אל תדאג, הבית שלך בידיים טובות. נתנאל שיפוצים הכל נבדק עד שתקבל את המפתחות, הבית שלך יראה כמו חדש ללא טעויות. תקבל שירות מקצועי מדויק ומדייק. כשהבית שלך בידיים שלנו זה מושלם, תמיד כתובת הבחירה קבוצת נתנאל לשיפוצים ועבודות גמר. 053-330-1119